לספר מאיפה אני בא על חוב. עברתי חוויות, ברוך השם, אז זה מה שאני אספר. מי שלך? לא, מה פתאום, לנשום זה בערב. ערב טוב לכולם. צריך ללחוץ? זה יכול לחוץ. תהיה למעלה. בסדר? יפה. אז אני רק מספר שבאתי מכינוס גדול של תלמידי ישיבות בכרם ביבנה. כנראה שהיו 2,600-2,700 תלמידים, 50 ישיבות או קצת יותר. זה עצמו דבר מרומם, ממש. אני לא אומר ששם בשורת האחדות של עם ישראל, מפני שזה בסך הכל לאחד שבט או חצי שבט. אבל כיוון שחלקנו כבר יודעים שגם זה לפעמים לא דבר מובן מאליו, אז אני שמח לחלוק את החוויה שהיא באמת מרוממת את הלב ונותנת הרבה כוח. אנחנו התחלנו ללמוד על הלל, אני מתנצל שאין דף, התחלנו ללמוד על הלל הזקן בשבוע שעבר, הגשנו את הדמות של הלל בתור נשיא ישראל, והעוצמה של המהפכה שהוא מחולל, גם באישיות ובאופן שבו הוא מנהיג את הקהל, הוא פוגש את האנשים, את הגרים שבאים להתגייר, והוא מקבל אותם, מגייר אותם, גיירי, מלמד אותם את התורה על רגל אחת, מקרב אותם, ועם ויתנותו של הלל, נכנסתנו, קרבתנו תחת כנפי השכינה. וגם בהיבטים הפסיקתיים, דיברנו על מהלך אחד של תקנת הפרוזבול, ששואבת את כוחה מראיית הצורך של העניים, וחזרה על פסוקי התורה להבין שמצוות שמיטת הכספים הייתה מצווה שיש לה מטרה. התורה פקחה את עינן ואמרה, אנחנו יודעים שזה יהיה קשה, אישה מלך פן יהיה דבר עם רווחה בליעל, אמר הלל, ואם לא מקיימים את המצווה, כלומר, אם יש הלוואה, ישמטו, אבל לא מקיימים את המטרה, מוטב לדבוק במטרה ולהסדיר את הקיום או אי הקיום של המצווה באמצעיכם, ותיקן את הפרוזבול. ניסיתי לדמיין כאן ביחד איתכם את המחשבה, איזה קולות שמעו באופוזיציה של הלל, מה זה לעשות את הדבר הזה, מה עשית לשמיטת כספים, אתה עוקר לנו דברים מן התורה. המשנה רואה בזה תקנה, ולדורות התקבלה התקנה הזו בתור מודל לדורות. ולבנודדייני, אם אני אוכל אני אבטל, או שזה הדבר הראוי. המבט הוא ודאי הדבר הראוי שיתקבל על כל ישראל. דבר דומה לזה ראינו במסכת ערכים, בנוגע למי שגואל את האדמה, גואל את הבית בעיר מוקפת חומה, לא נחזור. היום אני רוצה להתעכב על סיפור יותר מפורסם של הלל הזקן, וגם בו אני מבקש לנסות לזהות את המאפיינים שמלמדים אותנו מי זה הלל האיש, מי זה הלל המנהיג, אבל גם מה זו הפסיקה ההלכתית ותורת הפרשנות, אם תרצו, שהלל מביא איתו ומעלה אל הבמה כשהוא מגיע לארץ. המשנה במסכת פסחים קובעת, מלמדת, מורה, שההקרבה של הפסח דוחה את השבת. אם י"ד בניסן חל בשבת, מקריבים את קורבן הפסח בבית המקדש גם בשבת. זה שמקריבים קורבנות בשבת, זה כשלעצמו לא חידוש, זה ברור. כתוב בתורה שמקריבים ביום השבת, מוסף של שבת. מוסף שבת בשבתו, על עולת התמיד הנזכר, כלומר גם את קורבן התמיד מקריבים וגם את קורבנות המוספים מקריבים בשבת. בשבת מקריבים את הקורבנות הקבועים של הציבור. ברור שלא מקריבים בשבת בבית המקדש קורבנות של היחיד. ברור שלא מקריבים לא עולה שאדם מתנדב, לא שלמים שהוא יתנדב, אפילו לא חטאת שהוא חייב. את קורבנות היחיד לא מקריבים בשבת. השאלה היא, האם קורבן הפסח, שהוא לא קורבן תמיד, כבש אחד לכל עם ישראל, כבש אחד בבוקר ואחד בערב, או קורבנות מוסף שהם של כל ישראל. קורבן מוסף הוא חובה על כל יחיד או משפחה, או חבורה שמתקבצת. אז הוא לא קורבן ציבור, במובן הזה שיש קורבן אחד לכל הציבור. והוא גם לא ממש קורבן יחיד, הוא בטח לא פרי של נדבה, אבל הוא גם לא ממש קורבן יחיד, מפני שכל ישראל חייבים להקריב אותו במועד אחד מדויק, בי"ד בניסן. מה שבמשנה מופיע בתור הלכה פסוקה, שקורבן הפסח, שחיטתו, הקרבתו, דוחות את השבת, מובא בתוספתא כדבר שהייתה שאלה פתוחה. שאלה הזו נתעלמה מבני בית ארה. פעם אחת חל יום י"ד בניסן לחול בשבת,
ולא ידעו בני בתרה לומר האם פסח דוחה את השבת או אינו דוחה את השבת. חידה אחת היא איך יכול להיות שההלכה כזאת נשתכחה, הרי פסח י"ד בניסן חל בשבת אחת לכמה שנים. אפשר לשכוח גם שזה קורה אחת לכמה שנים, אם הייתה מלחמה באמצע אפשר לשכוח. אפשר ולא רחוק לחשוב שאפילו ישתדלו בבית הדין כשמקדשים את החודש לדאוג שלא יצא. מה אנחנו צריכים את הצרה הזאת שי"ד בניסן יחול בפסח? הוא יחול בפסח נדח, מה אפשר לעשות? שי"ד בניסן יחול בשבת. אתם יודעים מה? אפילו אם יום העצמאות יחול בשבת, אני מציע שנדחה אותו. אנחנו לא משנים את הלוח, אבל כן מזיזים את יום העצמאות, וגם את יום הזיכרון. שלא יצמודים לשבת, מה אנחנו צריכים את הצרה הזאת? אתם יודעים איך זה ייראה כשקורבן הפסח חל י"ד בניסן בשבת? אני לא מדבר על ההקרבה של הקורבן, אני אומר שההקרבה של הקורבן היא בפיקוח של הכהנים. כל עם ישראל, אתם יודעים איך זה נראה כשעם ישראל מגיע? אתם חושבים עם ישראל זה אנשים כמו בעופרה. צריך לדאוג בשער שיגידו שלא נכנסים בשבת ליישוב, יהיה בסדר, 2-3 יחדרו בכל זאת בתחבולה. לא חבר'ה. עם ישראל זה כולם באים, לשמחתנו כולם באים. אבל אתם יודעים, שמירת השבת, עדיף להגיד, חבר'ה, נעשה את זה ביום חול, בוא נעשה את זה ביום חול. ביום חול מותר לבשל, מותר לנפנף, את הפסח עצמו הוא ודאי בצלייה, אבל גם את השאר, ביום טוב הרוב מותר. הרוב מותר. לנסוע ברכב עוד לא עלה אז על דעתו של אדם, שיש דבר כזה רכב, מנוע. כשהנכדים שלנו ישבו פה לשיעור, הם גם לא ידמיינו שהיה פעם מנוע שפעל עם אש. יש, ידע את הדבר כזה. אבל אנחנו חיים בתקופה היסטורית משונה, שאנשים מבעירים אש כדי להגיע ממקום למקום. אתם יודעים איזה בלגן זה? בואו נראה כשלא יהיה, אולי זה מה שקרה. על כל פנים, ההלכה הזו התגלגלה לפתחם של בני בתרה, והם צריכים להכריע בשאלה האם מקריבים כמו פסח השבת, בשבת השנה. שאלו בני בתרה האם יש כאן מי שיודע האם קורבן הפסח דוחה את השבת. אמרו, יש כאן אחד, והלל הבבלי שמו, שיודע אם פסח דוחה את השבת. אנחנו לא יודעים מה הוא יודע, אבל אנחנו יודעים שהוא יודע. הוא שימש את שני גדולי הדור, שמעיה ואבטליון, והוא יודע אם קורבן פסח דוחה את השבת. מספרת הגמרא במסכת פסחים, הברייתא אז מובאת גם בבבלי וגם בירושלים באופנים שונים, יש לה עוד מקבילות, שהלל הזקן מלמד אותם בדרך של גזירה שווה, ובדרך של קל וחומר, ובעוד דרכי לימוד נוספות שקורבן הפסח דוחה את השבת. גזירה שווה. אומר להם כתוב על קורבן התמיד במועדו. צו את בני ישראל, אמרת עליהם את קורבני לחמי לישי, תשמרו להקריב לי במועדו. וגם על קורבן הפסח כתוב בספר במדבר, ויעשו בני ישראל את הפסח במועדו. למה התורה השתמשה במילת הקוד הזו? ברור, את הפסח במועדו, רק מתי יעשו? לא תגיד לי ב-14 לחודש הראשון, או תגיד לי, יעשו את הפסח, מה זאת אומרת במועדו? במועדו, אל תזיז, אל תדחה, אל תקדים, אל תאחר, במועדו, כמו תמיד. שם כתוב על עולת התמיד ונזכר, שמקריבים גם בשבת, גם זה. הייתם צריכים לדעת. מילות קוד, גזירה שווה, הייתם צריכים לדעת. קל וחומר. אתם שואלים אותי על קורבן פסח אחד, שהדינים שלו כאלה וכאלה? האם אתם לא יודעים שקורבן הפסח חמור פי כמה מקורבן התמיד? אם זה נדחה מפני השבת, השבת נדחית מפניו. לכן דרש להם עוד כמה דרשות. ולא קיבלו ממנו. אמר להם כך קיבלתי מפי שמעיה ואבטליון, שקורבן הפסח דוחה את השבת. קיבלו. ומינו אותו נשיא עליהם. יש כאן חתיכת סיפור. איפה זה בני בתרה? מי אלה? בני בתרה הם המנהיגים לפני הלל. הם לא חלק מתקופת הזוגות, הם לא בשרשרת של מסכת אבות. בני בתרה. לא שם של מקום. אולי לא נראה לי. אולי. והם מעמידים את הלל עליהם. הם מבינים שיש כאן מסורת פסיקה שהם לא מכירים, ושיש לה מענה נדרש, ושישראל מקבלים אותו. ואז ממשיכה הגמרא ומספרת עוד שם. לא ידעו, האם בפסח כזה שדוחה את השבת, שכח ולא יביא סכין מערב שבת מה? הקורבן הבנתי, הקורבן דוחה את השבת, אבל שכחתי להביא את הסכין. להביא סכין דרך רשות הרבים, זאת מלאכה אסורה בשבת. אפשר או אי אפשר? זה חלק מדחיית השבת של קורבן הפסח או לא? נתעלמה ההלכה. הנה לא ידע. אמר, ההלכה זו ידעתי ושכחתי.
ידעתי ושכחתי. לא שמעתי, לא מתחיל בפלפול, ידעתי ושכחתי. לא יודע מה. אבל, הלך להם ישראל. אם אינם נביאים הם, בני נביאים הם. למחר, מי שפסחות עלה, תוכבו בצמרו, מי שתוכל וכן הלאה. ורואים שישראל נוהגים ככה, אמר, ככה שמעתי. מה הגמרא באה לספר לנו כשהיא מציבה את כל הסיפור הזה? אני מדבר כרגע על הלל ועל האופן שבו הוא חושב. להלל יש דרך לימוד, שיטתית. בשבוע שעבר למדנו שהוא יכול לסכם את כל התורה על רגל אחת. היום אנחנו רואים שלהלל יש שיטה, דרך, איך להסיק מסקנות חדשות מהידוע לנו עד כה. איך מתוך התורה שבכתב, שיש בה 613 מצוות, יש בה 5,800 פסוקים, איך מפיקים ממנה מענים לשאלות מתחדשות. אין לנו נביא, נכון, כבר לפני כמה דורות, אנחנו לא יכולים להיעזר בנבואה. אין דבר השם שיאמר כך תעשו. לא בכל פעם אנחנו נרצה לתקן תקנה או לגזור גזירה מכוחם של חכמים. אומר הלל, יש לנו מילות קוד בתורה, גזירה שווה, יש לנו דרך של קל וחומר. ובאמת, באחד מן המקורות, התנאים, מופיע הלל כראשון שלימד את המידות שהתורה מדרשת בהן. 7 מידות של הלל. אנחנו מכירים 13 מידות של רבי ישמעאל. אנחנו מכירים 32 מידות שהיה רבי יוסי הגלילי דורש בהגדה. הלל הוא הראשון שנאמר עליו, על מספר מסוים של מידות. הוא לא חידש את הגזירה שלו. ברור שזו דרך שחכמים השתמשו בה עוד לפני הלל. בלי קשר לשאלה אם גזירה שווה היא הלכה למשה מסיני. ברור שקל וחומר זה דבר הגיוני, והשתמשו בו גם לפני הלל. כבר התורה אומרת, והאביה ירוק רק בפניה לא תקרב 7 ימים. בטח שגם במקרה הזה, מרים תהיה מצורעת 7 ימים מחוץ למחנה, תיסגר מחוץ למחנה 7 ימים מחר תעשה. אבל להפוך את זה ממתודה אפשרית לשיטתית, זה הלל. עכשיו, כשאתה אומר שזאת שיטה, זאת שיטה שבאה לחדש או באה לקיים? היא באה לחולל מהפכות או היא באה לסדר את מה שאנחנו כבר יודעים? אני לא יודע מה הייתה כוונתו של הלל, מלכתחילה. אבל אין לי ספק שהגמרא מנתבת אותנו לזה שהם אומרים לו, גזירה שווה לא קיבלנו, קל וחומר לא קיבלנו. כך קיבלתי מפי שמעיה ואבטליון שהפסח דוחה את השבת. המסורת היא הקובעת אם הפסח דוחה את השבת. היא שתקבע באימות שבין שבת לבין פיקוח נפש, בין מצוות הצדקה לבין חובת הבירור, בין הדין ללפנים משורת הדין, זה העיקר. את מה שלמדנו, אנחנו נוכל לבסס בעזרת השיטתיות של הלימוד. שלא יהיה הדבר קל ביניכם, מפני שכאשר נבסס את זה כך, נעמוד על השורשים של הדינים האלה. וגם את הדינים שנגזרים מהם או שמסתעפים מהם נוכל לפסוק באותו. גם בדברים שלא נהם. הכלי הזה ישמש אותנו להסתעפויות של הדין המרכזי. כי ברגע שהצבנו לעצמנו את המסלול, שהוא המסורת, וביצורה ושמירתה, להיות דרוך, להטות את האוזן, גם אם זה אמצע הלילה ותקופת טבת, כדי לשמוע מה אומרים עכשיו בבית המדרש, ומזה אנחנו רוצים להוציא, להתקדם, ללמד. דבר שני, והוא דומה, הוא קרוב למה שדיברנו בשבוע שעבר. בשבוע שעבר דיברנו על העובדה שהלל קשור לצרכים של הדור, למצוקה של העניים, אולי כי הוא היה עני, אולי מפני שזה מישהו, אולי כי כך הוא למד את התורה, שמה ששנוא עליך תעשה לחברך, ומה שאהוב עליך תעשה לך. הלל אומר, ובמקום שאני לא יודע, ואין לי מסורת ברורה, ואין לי איך לחדש את זה מתוך אחת מהמידות שהתורה נדרשת בהן, אני סומך עליו. אני סומך עליו, אם אינם נביאים, בני נביאים הם. מה זה בני נביאים? השתגעת? שכחת שלמדנו לפני שבועיים שאין נביאים? אין נביאים, אנחנו נביאים, אבל העם נביאים. לא, אני יודע. לא כל אחד הוא נביא. הוא יודע להגיד שהמלחמה תפרוץ בצפון, שהיא לא תפרוץ בצפון, שצריך לעשות ככה או אחרת, זה כולם נביאים. סליחה, נביאי, לא יודע מה להגיד. נבואה שניתנה לאלה, או שהם נביאי שקר או מה. לא בזה הכוונה. כולם ביחד הם נביאים. באופן הזה שהאומה מתנהגת.
היא משקפת איזשהו הלך רוח פנימי שמכוון לאמיתה של תורה. או שמשמר איזו מסורת שלא עברה דרך השכל והזיכרון המודע, אבל ההתנהגות, הגוף זוכר. חומת ההמונים פה לא בהקשר של ככל שנפליג למיליארדים, אלא שעם ישראל יש לו איזו בריאות טבעית. כיוון שאנחנו בערב ראש חודש אדר, ויום ראשון ושני, אנחנו ראש חודש אדר שני, אז אני מוסיף על הנקודה הזו עוד מילה אחת שהיא לא קשורה להלל באופן ספציפי. אחרי שמסתיים כל הסיפור של המגילה, אחרי שהגזרה התהפכה, אחרי שמרדכי ואסתר קיבלו את בית המן, אחרי שתלו את המן ובניו על העץ. וכבר נגמר הסיפור, ולילדים כבר נגמרה סבלנות, ועוד יש עוד איזה עמוד וחצי במגילה שצריך איכשהו להעביר אותם. קוראים עוד כמה סיפורים מעניינים, או מעניינים את המבוגרים, או את יודע חן. אחד הסיפורים הוא מתי מתחדש המועד הזה ששמו פורים. וככה המגילה מספרת, תבדקו אותי, כיוון שאנחנו בלי דפים, אז אני יכול להמציא פסוקים, אבל תבדקו, לפחות במגילה, תזכרו שיש איזה חלק, יש עוד פרשייה אחרי הסיפור. על כן היהודים הפרזים, היושבים בערי הפרזות, עושים את יום 14, חודש אדר, שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו. ויכתוב מרדכי, רגע, היה אירוע היסטורי. עם ישראל ניצל, העם היהודי ניצל מגזרת כליה. זה אירוע מקומי או אירוע היסטורי? צריך לברך על זה הגומל או שרק נשמת כל חי? סעודת הודיה, חג לדורות? התכנסה מועצת הרבנות הראשית, או לא התכנסה כי לא הייתה מועצת הרבנות הראשית וגם לא כנסת הגדולה, אלא על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות התחילו, הם עושים חג. פורים את פרנקפורט, לא של שושן, התחילו את זה בערים הפרזות, לא בערים המוקפות חומה, לא המבוצרות, לא המרכזיות, ולא כחוק. וכתוב מרדכי. ושולח ספרים לכל היהודים, מדינה ומדינה, ומשפחה ומשפחה. לקיים עליהם, מה זה לקיים עליהם? עד עכשיו זה היה זמן מקומית, אולי מנהג, התחלה של מנהג, עכשיו זה חוק. לקיים עליהם, להיות עושים, בזמניהם, י"ד וט"ו, והוא לא אומר, הם עשו שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו, הוא אומר להם להיות עושים, מה? ימי משתה ושמחה, ימי משתה ושמחה, ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. הוא מנתב את זה קצת אחרת, הוא אומר יום טוב לא, יום טוב לא. הגמרא במגילה אומרת על זה, יום טוב לא קיבלו עליהם. איסור מלאכה זה היה גדול עליהם, בלי איסור מלאכה, זה מדרבנן. ובמקום יום טוב אני אעשה לכם מתנות לאביונים. מצוין. או פירוש אחר, את מה שהם קראו יום טוב הוא קורא מתנות לאביונים. כי מה הופך את היום טוב להיות יום טוב? תעשה טוב. אם תעשה טוב זה יהיה יום טוב. אז זה הפירוש העיקרי של יום טוב. על כל פנים, גם כאן אנחנו מגלים שיש רגעים בהיסטוריה שבהם ההמון של עם ישראל מגלה איזושהי בריאות לפני שהחכמים יודעים לדייק אותה ולהגיד כך צריך או כך לא תמיד. אבל כיוון שהשנה מתגלה גבורתם של האנשים הפשוטים, גם הלוחמים הגיבורים בחזית וגם הגיבורים שבאור, בהמונים, מתעלים לגודל השעה, למשימה כללית וציבורית, מרגישים שעם ישראל חי, בבהירות, בגדולה אישית, במסירות, אין קץ. גם כאשר, לא יודע איך להגיד את זה, מי שיש לו תפקיד, לא בהכרח מתעלה באותה מהירות לגודל השעה. הלל, במנהיגותו, תובע גם את המטבע הזה של האמון בציבור, שהציבור מסוגל. זה אותו הלל שיפתח את שערי בית המדרש, לא שהם ננעלו, אבל הוא יאמר שבבית מדרש שלנו מקבלים לא רק את מי שהוא חכם ועשיר ומיוחס, וענה, אם נמצא כזה, אלא אנחנו נפתח את בית המדרש לכולם, ויזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. ותהיה מחלוקת לדורות, עוד משך דורות מספר, תהיה מחלוקת איך מחשבים את גדולי התורה. עד היום היו עומדים להצבעה, כל תלמידי החכמים עומדים להצבעה, עומדים למניין, אם נמנו ורבו בית שמאי, אז זה הלכה כמותם, אם נמנו ורבו ונמצא בית הלל, אז הלכה כבית הלל.
או חכמים לפני בית הלל ובית שמאי. אבל מה לעשות שהלל פתח את השערים, ועכשיו הבית מדרש שלו מלא המונים, ומצד שני המונים האלה אפס, מה אפשר להגיד? תלמידי חכמים הם לא. זה לא איך סופרים. אז מי נחשב יותר? כוחם של תלמידי בית שמאי החכמים, המבריקים, היודעים יותר, או כוחו של העמון? כשיקבע לדורות שהלכה כבית הלל, זה בין השאר עובר דרך ההכרה שהחוכמה של כלל ישראל היא בעצמה מכריעה. כמה רחוק ללכת עם זה, זה אני משאיר פתוח, אבל הרעיון הזה הוא רעיון שחידש הלל. בימי הנביאים היה נביא, בימי אנשי כנסת הגדולה, הייתה כנסת הגדולה. הלל אמר, אנשי כנסת הגדולה, הכוח שלהם זה מהכנסת הגדולה, מכנסת ישראל. בלי שהוא אמר את המילים כנסת ישראל, הוא אמר, אם אינם נביאים, בני נביאים. אצל הלל יש גם שילוב מיוחד של אמון לא רק במסורת, ולא רק בעם, במנהגיו, בבריאות ההיסטורית שלו, הבריאות ההלכתית שלו, אלא גם אמון באדם הפרטי. אז שוב אני חוזר לזה שפגשנו בשבוע שעבר את הלל, נענה בחפץ לב לשאלות ביום שישי אחרי הצהריים. שאל נשאל, כל שאלות שיש לך שאל, אני נותן הזדמנות לשאלה שלך להיות רצינית, וגם אם רובה חוצפה, אולי נלמד משהו חדש. הלל, כך מסופר עליו בגמרא ובברייתא, מסכת אבות דרבי נתן, הולך לבית המרחץ ואומר לתלמידיו, אני הולך לקיים מצווה. איזה מצווה אתה הולך לקיים? אני הולך לשמש את קוני. הבריאות של הגוף, כולל הניקיון שלו, ואפילו ההזעה במרחץ, הם חלק מהשמירה של צלם אלוקים שבאדם. הרעיון שאומר שהבריאות הזו היא חלק מי שהקדוש ברוך הוא חנן אותנו להיות, וזיכה אותנו להיות, וחייב אותנו לראות בחיים האלה מצווה, זה חידוש. יש מי שאומר שגם אחרי הלל צריך עדיין את החידוש הזה כדי לומר את זה. לא רק שזה בריא, לא רק שזה מותר או אפשרי או רצוי, אלא לראות בזה מצווה. יותר עמוק מזה, כשהלל הזקן היה מגיע לבית המקדש, בימי העלייה לרגל בשמחת בית השואבה בחג הסוכות, היה לו שיר מיוחד. אם אני כאן, הכל כאן. אם אני איני כאן, מי כאן? אם אתה תבוא אל ביתי, אני אבוא אל ביתך. אם אתה לא תבוא אל ביתי. נחלקו המפרשים איך לפרש את השיר הזה. אם אני כאן, הכל כאן? מה זה? אם אתה תבוא אל ביתי, אני אבוא אל ביתך. חייבים להגיד, רש"י, אם אתה תבוא אל ביתי, אני אבוא אל ביתך, הקדוש ברוך הוא אומר. אם אתה תבוא אל ביתי, אני אבוא אל ביתך. אם אתה תבוא אל ביתי ברגל, לבית המקדש, אני אבוא אל ביתך בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך, במקום שבו אתה תזכיר את שמי, להניח ברכה על ביתך. כך רש"י מפרש. יש מפרשים שחולקים על רש"י. אם אני כאן הכל כאן, הלל על עצמו היה, אולי אפילו רש"י מביא את שני הפירושים. אם אני כאן הכל כאן, על עצמו היה. אם אני כאן הכל כאן. רגע, ואם זה הקדוש ברוך הוא אומר, עדיין השיר הוא מיוחד. מי מעז לדבר בשמו של הקדוש ברוך הוא בלב שמחת בית השואבה להגיד, אם אני כאן הכל כאן, בשם הקדוש ברוך הוא. זה נכון שהמילה אני בעצמה היא גם שם משמותיו של הקדוש ברוך הוא. אבל גם זה בעצמו חידוש. שכשאתה אומר אני, אתה אומר שהקדוש ברוך הוא חנן אותך ביכולות. שהוא חנן אותך באיכויות. ושהוא הטיל עליך שליחות. זה הכל כך לא חסר לי כלום. מעולה. הלל מסוגל לומר. בענוותנותו, שלא חסר לי דבר, ושיש לי כוחות, ושהקדוש ברוך הוא חנן אותי בהם, או לדבר בשביל שהקדוש ברוך הוא להגיד אם אני כאן הכל כאן. ואני מבקש לטעון ששני הדברים הולכים ביחד, לא רק שהם אפשריים, שני הפירושים אפשריים, הם הולכים ביחד. מפני שהלל ענוותה, ונותן מקום לכל, זה לא הופך אותו לקטן יותר, ולא למתרפס או לחלש או נגרע, אלא בדיוק מפני כך הוא יודע מה הוא מסוגל, והוא יודע מה הקדוש ברוך הוא חנן אותו, ולכן גם מה הקדוש ברוך הוא הטיל עליו.
אם אני כאן הכל כאן, ויש לי תפקיד מרכזי בהוויה הזאת, אני לא שמח בשמי, אני שמח בשם המעגלים על המעגלים של שמחת בית השם. אותו הלל יאמר במסכת אבות את המשפט המשלים, כשהוא יגיד, אם אין אני לי, מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? אם אין אני לי, מי לי פירושו, צריך שתדאג. אין על מי להטיל את האחריות. אם אתה לא תדאג לעצמך, אין מי שידאג לך. אם אתה יישוב ואתה צריך ביטחון, אתה צריך לדאוג לעצמך, ואם אתה אדם עצמאי, ואדם זקוק לפרנסה, הוא צריך לדאוג לעצמו, ואם אדם זקוק למעלה רוחנית כלשהי, אם אין אני לי מי לי, זה לא אחריותו של החברותא שלי, ולא של השכן שלי, ואפילו לא של הרב של היישוב שלי. נניח. אם אין אני לי מי לי. זה אני. אבל כשאני לעצמי, מה אני? אם אני חי לעצמי, שומר לעצמי בשם אם אין אני לי מי לי את כל כולי לעצמי, מה אני? או כשאני לעצמי, מה אני מסוגל כבר לעשות אם לא אעזר באחרים? איך שני המשפטים האלה הולכים הם נשמעים מצוין ביחד, אבל הכיוון שלהם הוא שונה לגמרי. אצל הלל לא רק שהם לא סותרים, ומה שהוא מבקש להנחיל לנו לדורות, הוא בדיוק את המבט הזה, שאומר, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את האני, את מי שאנחנו. ואם אין אני לי, ואני רק מין עלה נידף כזה, עושה מה לאן שהרוח נושב, אם אין אני לי, כשאני לעצמי מה אני? אם לא עכשיו מתי. אגב, לא עניין צדדי, הלל את המשפט הזה אומר, בשפה של שאלות. שאלות. אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן התורה, זה מאוד הלל. אוהב, שלום, בריות. אבל אם אין אני לי מי לי, זה הפעם הראשונה במסכת אבות, שבמקום להגיד, שואלים. זה אותו הלל של שאל בני שאל. יש כוח לשאלה להיות מניע ללמידה, וגם לפעמים לפעולה, יותר מאשר אמירה. יכול להיות שזאת רק שאלה רטורית, והכוונה היא אם אין אני לי מי לי, ולכן ברור מה התשובה, ויכול להיות שלא ברור מה התשובה. אפילו אם זה רק מתודה איך לחשוב, היא הלל. הלל מאמין בשאלות של האנשים, בכנות הכוונות שלהם, בחיבור שלהם, או לפחות כשמדובר בכלל ישראל, עמוק עמוק לרצון השם נותן התורה, במסורת, שכולם הולכים למקום אחד. מהמקום הזה הוא מלמד תורה, הוא פוסק תורה, הוא מחדש הלכות שלא היו ידועות, מרחיב את התורה בצורה בלתי רגילה, גם בקיום שלה, וגם בלימוד שלה ובהוראה שלה. האמון הזה מוליד עוד הרבה פרצופים חדשים בבית המדרש, וגם לא רק בלימוד התורה, אלא גם בקיום התורה, יש עוד הרבה שדות שבהם התורה מתקיימת, והיא במובן מסוים פרה ורב. הלל הופך להיות הראש של בית הלל, של בית מדרש שלם, של תלמידים שימשיכו את דרכו, וגם נשיאי ישראל הבאים אחריו, עם תום תקופת הזוגות, יהיו תלמידים של הלל ושל דרכו. זה לא ששמאי נעלם מהמפה, זה לא שרעיונותיהם של בית שמאי נעלמו, גם אותם, ועוד נדבר על זה בלי נדר, גם להם יש שימור, אגב, בזכות הלל, ששונה, בית הלל, ששונה מדברי בית שמאי ודברי, אבל האמון הזה של הלל הופך להיות דרך המלך, היא מתאימה לרבים, היא מכוונת לרצון שמיים, כאילו יצאה בת קול ואמרה, הלכה כהלל, או הלכה כבית הלל. לפני סיום, משהו קטן מפרשת השבוע, שקרוב לעניינים שדיברנו. תחשבו רגע על משה רבנו, בתחילת פרשת ויקל. ויקל משה את כל עדת בני ישראל, ואומר אליהם, אלה הדברים שרצילה שם לעשות אותם. כמה אמון צריך משה בעם שלו, כדי להגיד להם בוא נבנה משכן. הם לפני כמה ימים עבדו את העגל. את כל ממונם, את כל תכשיטיהם הם זרקו לעגל. אתם יודעים, כן, שאם ככה זה טבעם של ישראל, שכשנתבעים לעגל, נותנים לעגל, ובן המשכן נותנים למשכן. זה באמת ככה. כל דרישה בפייבוקס, בביט, בתרומות, נותנים. עכשיו מראשון, נגמר, עכשיו לא. אבל משה רבנו עוד לא ידע, כלומר, הוא האמין בזה, אבל זה עוד לא קרה. אבל זה מענה לצורך שלהם במוחשיות. תודה,
זה מענה, והוא מאמין שהם יעשו. הוא אומר להם בוא נבנה. את מה שעשיתם שם אני אראה לכם איך כן. אני מזהה שיותר משהיה לכם שם רצון לעבוד עבודה זרה, היה לכם רצון לתרום כדי לעשות משכן להשם. אני אהפוך בכוח את הזדונות שלכם לזכויות. משה, שהוציא את בני ישראל ממצרים וקרא להם את הים והוריד להם את התורה וראה אותם רוקדים סביב העגל ושבר להם את התורה. ואמר לקדוש ברוך הוא, אני איתם באש ובמים. אל תעשה ממני גוי גדול. אם אתה לא סולח להם, עם עין, מכן אינם מספרך שכתבת. אני מאמין בהם, אני איתם. מקבל את הציווי לבנות משכן. הוא אומר, אנחנו הולכים לעשות את זה. ומרומם את העם. מוציא מתוכו את כל עוצמות הנתינה והמסירות של תוך יומיים. הם הביאו אליו נדבה עוד בבוקר, מרבים העם להביא, מידי העבודה למלאכה. לא צריך יותר, זהו, אנחנו מצפים עד פה בתרומות. אמר לי, אחד מהמשוחררים האחרונים של היישוב, אלה שהם משוחררים, יש עוד מגויסים, אני מדבר אלה שתחרו לאחרונה, בשבוע שעבר, אומר לי, בחודש האחרון, אנחנו עכשיו כבר 5 חודשים לתוך המלחמה, לא היה יום אחד שלא היה לנו מנגל, שלא עשו לנו מנגל, שלא באו לעשות לנו מנגל. התרומות, בסדר, היה יום, היה שבוע, היה חודש. מרבים העם להביא. משה עומד בתחילת פרשת ויקל עם פרויקט חדש. לקחת את עם ישראל שנמצא עמוק בתוך המשבר והבור, הוא אומר להם, לא רק שהתפללתי לקדוש ברוך הוא שיסלח לכם, יאריך לכם פה, אנחנו הולכים לחזור לאיפה שהיינו. אם לא למעלה מזה. אנחנו נבנה משכן. אתם תבנו משכן. נצטרך בשביל זה זהב וכסף ונחושת, תרומות וחוכמת לב, והרבה זמן והרבה השקעה, אבל אנחנו נעשה את זה. אני מרגיש שכשאנחנו קוראים את הפרשה, עם הלל או בלי הלל, משה רבנו אנחנו חייבים. ואנחנו, כל אחד מאיתנו יש לו בחינה של משה רבנו. משה שפיר כאמר. להתמלא באמונה הזו, שהקדוש ברוך הוא מאמין בנו. שמשה רבנו מאמין בנו, שיש אפשרות למחציות השקל שלנו. אנחנו צריכים להאמין בעצמנו. אז זה כבר עלינו. סליחה, אם זה לא מספיק ברור, אני אגיד את זה הכי ברור שאפשר. אני לא רואה בסביבה איזה משה רבנו שיקר לקודקודנו ויגיד אני מאמין בכם. סליחה, לא מוצא אותו. אין בנמצא. תסתכלו ימינה שמאלה, זה עלינו. אנחנו צריכים להיות המושים של עצמנו, מהמקום שבו אנחנו נמצאים. כל אחד יכול לקחת איתו את הילדים, את הנכדים, את השכנים, ולקחת עוד כמה אנשים איתו, אבל בגדול זה מלמטה, מהבני נביאים. אנחנו יכולים להתרומם במשבר בכל קנה המידה, בהיבטים הביטחוניים והלאומיים האחרים שמעסיקים אותם. להאמין שאנחנו בשורש של השורשים, מלאים ברצון של טוב, אנחנו מסוגלים להציב איזה יד של קדושה ורוממות רוח, שאליו אנחנו נתרום ונגייס את הכל, את כל העם, ועוד נראה שהקדוש ברוך הוא ישרה את שכינתו בתוכנו. שבת שלום. תודה רבה. Amen.